אלפי מוצרי מזון המיועדים לחלוקה לנזקקים ממשיכים להגיע מכל רחבי הארץ למחסני המיון והחלוקה של חסדי נעמי. זה מגיע בצורה כזאת מהביטנים המפוזרים ברחבי הארץ. פה זה אחד המחסנים, פה ממיינים את זה, שמים את זה במארזים ומפה שולחים את זה למשפחות. בסלי החלוקה של חסדי נעמי אפשר למצוא לא רק מוצרי מזון בסיסיים, אלא גם דברים שנועדו להעניק הרגשה טובה לכל בני המשפחה. אנחנו משתדלים שבכל האריזה, כל מארז ומארז, יהיה גם משהו לילדים, משהו ממתק לילדים, לא רק דברים מבישים להורים, שיהיה גם ממתק גם איזה ממתק לילדים, וגם פה יש לנו, אני רואה שלנו פה גם כן, שמפונים ודברים כאלה, שמפו ודברים כאלה, אני פשוט מאוד רוצה להגיד, ביותי ילד, אז לא ראיתי שמפון כזה אפילו בתמונות, ביותי קטן, תרחצתי, עם סבון כביסה, כשר. וזה, זה כל זה, ברוך השם לחלוקה, שיהיה להם נעים, שיהיה להם טוב לילדים, פה זה ממתקים, פה זה אוכל להורים, פה זה חומרי ניקוי וכן הלאה וכן הלאה, ברוך השם. בעקבות המשבר הכלכלי, מעגל הנזקקים הולך וגדל. למרות זאת, בחסדי נעמי מציינים בגאווה שהתרומות ממשיכות לזרום מכל עם ישראל. תן לי בבקשה, אפשר לשים. הכמויות זה באמת משהו מאוד מאוד... הכמויות מאוד מאוד טובות, וזה לזכותם מאמר של עם ישראל, יהודים נתבעים ונותנים, אשרים ישראל, זה הכל שווה הרבה כסף, זה הרבה מאוד כסף, זה עשרות אלפי שקלים בנאסף בכל שבוע מהמתנדבים של הבניינים שמורידים לנו, ומהטבות הישועות שכתוב להם, מה אם הבטחנו לאוף לשבת, לא יכול לשים אוף, אוף מתקלקל, שים דברים מבישים, זה הרבה יותר מאוף, תודה רבה לך. לקראת חג הפסח נערכים בארגון לחלוקה של סלי מצרכים בכל רחבי הארץ. מוצרי החמץ הרבים שהצטברו במחסנים נמכרו לרבנים הראשיים בירושלים. בזה אני מרשה את הרבנים הראשיים בישראל להיות שליחים של חסדי נעמי ולמכור לגוי את כל החמץ שיש ברשות חסדי נעמי במחסנים בתיבות ובכל מקום שיש שם חמץ כדת וכהלכה, כמנהג ישראל כמנהג ישראל. הרב שלמה אמר והרב יונה מצגר ציינו לשבח את פעילותו הענפה והברוכה של ארגון חסדי נעמי. כתוב זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות. על ידי הצדקה זוכים לישועות, זוכים לרפואות. ואני מתוך ההכרה אישית ממש של חסדי נעמי ופעולה במשך עשרות שנים, אני יודע שזה אחד הארגונים הנפלאים ביותר, אשרי אדם שמשכיל לדעת איפה לתת את הצדקה שלו. קשה לי לראות מקום טוב יותר מאשר חסדי נעמי. והעומד בראשו רבי יוסף כהן, כבר אמרתי עליו לפני 20 וכמה שנים, כי לעולם חסדו, כי זה כהן יוסף, לעולם חסדו, חסדים שלו לעולם לא מפסיקים לעין הרע. וגם חסדי נעמי זה חן, מוצא חן ושכל טוב, וגם אתם שעובדים וגם אלה שתורמים, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל, ושלא יהיו הרבה עניים. שיתגשמו הדברים ושנוסיף ברכה כיהודה ועוד לקרא לכל התורמים שמסייעים לכם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם גם מכוחם וגם מעונם והונם לתת לכם ודרככם לנזקקים, ושהקדוש ברוך הוא ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. אמן. שימלא משאלות ליבכם, זה משאלות ליבו של עם ישראל. אמן. כן ירצו. אמן. פסח קשה ושמח. ממש תודה רבה. זה להשאיר את זה אצל הרב או לגן זה? כן. עם זה. תודה. שלום לך.